פשוט כל בוקר חושב שכדאי שתקום. כן, אז כרגע אני רוצה להגיד שאני חושב שכדאי, שאני קורא לספר. נכון, אבל זה לא תלוי בך, זה תלוי מה שאתה חושב. בסדר. מה אמרנו? אמרנו, אם יהיה לך יותר שכל, אם יהיה לך יותר שכל, אתה לא תוכל לברוח מכך שהוא אומר לך שזה אחד. לכן, תפעיל את השכל שלך יותר. אבל כדי שתפעיל את השכל שלך יותר, בשביל זה אתה גם צריך שכל. זה השכל יחליט לך אם תשתמש בו. זה לא קשור לרצון? רצון. אם יהיה לך רצון מאוד חזק, תזכור שזה אחד. לכן כדאי שיהיה לך יותר רצון. אבל מי מחליט אם יהיה לך יותר רצון? הרצון. הרצון יחליט לך אם יהיה לך יותר רצון ואין שזה אחד. איפה אני בו? יש לך שליטה בזה? אתה בכל השלמים. זה הצד של האין בחירה. הבנו את זה? אבל אפשר גם להסתכל על החלק שמי שרוצה כאילו דווקא להיות במצב הזה, בתודעה הזאת, ולא בתודעה של הנפרד. שכאילו הוא מאמין שזה יותר טוב. זה פחות טוב, אני צריך דווקא להתאמץ ולהגיע לשם. מי מחליט לו מה הוא יבין? גם השכל. נו, אז זה מה שאני אומרת, שאפשר להסתכל גם על הרצון הזה להיות דווקא פה. מה זה אומר? מה את בא לומר? שבעצם הרצון, ממה נובע הרצון להיות דווקא במצב שלך? אתה רגע, שנייה, הוא מבולבל. את שואלת מה זה נובע? מי מחליט? לא, אני אומרת, היא הייתה שאלה אם אני יכולה להעריך את משך הזמן שלה, ואפשר להסתכל. זה כמו לשאול אם יש לך בחירה או אין לך בחירה. נכון, אבל אפשר להסתכל על מה המקור של השאלה. תמתין, אתה תמתין. מה את אומרת? אפשר כאילו גם להסתכל על מה המקור של השאלה, כאילו מה היא רוצה להשיג בזה שהיא תאריך את משך הזמן של הרגעים האלה. תזכרי שלכל שאלה, זה או שאין שאלה או שאין תשובה. לא יודע מה השאלה. אנחנו או שנכנס לאיזה לופ, או שאין שאלה. אוקיי. מה את רוצה לדעת? בהנחה שאני מבינה שהכל אחד והכל קרצוני, למה שאני רוצה להשתמש בכפתור הזה? אבל אם את כבר מבינה את זה, זה הכפתור. זה עצמו, השימוש בכפתור. זה דבר מזור. אם את מבינה שהכל אחד, אם אתה מבין שאתה לא יכול להכריח את השכל שלך לחשוב, אז כבר אתה לא צריך להכריח אותו לחשוב, כי כבר הבנת שזה אחד. ההבנה. המבינה, זה עצמו הסוף. ההבנה זה הכפתור. ההבנה שהכל כרצונך, זה עצמו הכפתור. זה עצמו כבר, זה אחרי שלחצת עליו, את מבינה אותו. אם תלחצי על הכפתור, תביני את זה. ואז לא תצטרכי לחוץ על הכפתור. עכשיו, למה אתה מבולבל? כי אתה מנסה לאחז במשהו, אתה אומר, רגע, אני לא מבין, זה ככה או ככה? אתה אומר לי, שאני זה הספר שלי. כאילו, שזה כאילו עצום. לפעמים, אתה אומר לי, אני זה לא, אנחנו נחצים עוד פעם, יש ואין. אתה אומר, אתה רוצה בסוף הערב לצאת מפה עם תשובה ברורה. לא, תשובה, איך אני מתחיל להתמודד את זה? אתה אומר, רגע, אני בסוף צריך לקבל תשובה כלשהי. תגיד לי בסוף, זה או זה? אני מסביר לך, זה גם זה וגם זה. לא מבין, לא יכול. זה או זה. גם זה וגם זה. זה אני קורא? או שכאילו רצון שלי קורא? אולי אף אחד לא קורא. אך, אתה יודע. הוא מנסה בסוף, אתה בסוף מנסה להאחז. אתה אומר לא להאחז. לא, אני אומר, תאחז. תאחז. זרקתי את הפלקסים. למה עוד פעם אתה יודע? אני רוצה להבין, כאילו. לא, נמשיך, יאללה. לא, זה כל מעניין, אולי פה יגיע לי איזה משהו. איזה עבוד אנחנו? אני אומר לך, תאחז בדבר והיפוכו בו זמנית. תאחז ולא לאחז. תפסיק לחשוב, תפסיק לאחז בזה שזה שונה. תאחז בזה שזה לא שונה. זאת אומרת, אני רוצה לקרוא את הספר. כאילו שאם יקפוץ לך שאלה לראש, זה ככה או ככה, תאחז בזה שאין הבדל ביניהם. כמו דיפול. כל פעם שיקפוץ לך את זה, ככה או ככה, אין הבדל. ככה או ככה, אין הבדל. אז כמו, אבל בכל מקרה אני בוחר משהו בסוף. מה? אבל אין הבדל. אז מה השאלה? אם עכשיו אני בוחר שאלה, אני את הטלגל, לא, אז כאן, אני לא רוצה לרוץ 22, אני לא רוצה לדורגל. לא רוצה שאני אמרה לעצמי, וזה אתה אומר, לא הבנתי. מה בזה, מה בזה? מה השאלה, אז מה השאלה? אני בוחר מה לראות. אז מה השאלה? אני משכנע את עצמי מה לראות, זה השאלה. סכסוך עצמי עם עצמי. אני אומר שאתה יכול להתלבט מה לראות, ובו זמני תבין ששניהם טובים באותו מידה. אם היית יודע ליהנות משניהם באותו מידה, לא היית להתלבטות. למה אתה מתלבט? לא, אבל פה יש לי זה, אני צריך לוותר. אבל אם היית מסוגל לחוות שזה מושלם וזה מושלם, אז תראו מה בא לי, בא לי את המושלם הזה או בא לי את המושלם הזה. אז אם אני מחליט שכל מה שאני עושה זה כמו עם השני שקלים. אז תנסה את זה השבוע הקרוב. הלאה. איפה? תגיד. והאדם לפעמים, 197, את רוצה לקרוא, קחי. והאדם לפעמים כן מתעורר על האחדות של המציאות. במובן שהאדם לפעמים פחות חווה את הנפרדות של המציאות שלנו, וחווה יותר את החוויה שבה הדברים השונים הם אישות אחת ממש.
ובכל פעם שהאדם חווה ששני מצבים שונים, זהים בצורה כלשהי אחד לשני, זה סוג של חוויית האחדות בשל ההתעוררות. וכמובן שיש כאן עוצמות שונות וכולי. זה מה שאמרנו. בשורש הראשון, אם אתה מתעורר, אז אתה לא יודע שהתעוררת, כי זה אחד מוחלט. אבל אף על פי כן, כל פעם שיש לך התלבטות, ואתה אומר, רגע, זה לא משנה לזה, כל פעם שאתה מיישר קו, שיש לך שני דברים, שאומר, רגע, זה אותו דבר, זה נקרא סוג של התעוררות. כן. ומי שרוצה... מי שרוצה להתעורר לגמרי, שעל ידי זה התודעה של האדם מתחברת אל חוויית האחדות של המציאות בשלמות עד שהאדם נעלם לגמרי וחוזר להיות מה שהוא היה לפני שהוא נרדם אל תוך החלום של עצמו שהוא הזמן, המקום והמציאות שלנו. הבנו, אז מי שרוצה להתעורר לגמרי, כאילו אם אתה רוצה להגדיל את ההתעוררות של עצמך, פשוט תחקור פנימה מי אני, מה אני, איך אני קיים, כאילו לך לשורש הראשון של עצמך עד שבמו עיניך תראה של את מה שהיית לפני שהיית. זאת אומרת, אתה בעצם לא תדע שאתה קיים. אם אתה תנסה להבין מה אתה, אתה בסוף לא תדע שאתה קיים. כי אתה לא תראה הבדל בין אני נמצא ללא נמצא, אז כבר... זה כמו שאיינשטיין אמר פעם איזה משפט אחד, כאילו, בהתחלה פירקתי את כל מה שכאילו אחתי, ולא הבנתי כלום. ובסוף הבנתי, לדוגמה עכשיו אני אקח אם נפפון. ואם אני כאן מתחיל לחתוך אותו ולשום אותו בתוך המיקסר, בסוף הוא יהיה אינסטיין, לעשות בתוך המיקרוסופט, אז אני לא רואה כלום, אין פה בכלל טלפון. אוקיי, בערך, אבל עד הסוף שלו. כן, אבל עד הסוף שלו, אחריו. מה שאתה רושם פה, לחקור את עצמי, אני לא יודע איך לחקור את עצמי, כאילו אתה... לשאול. זאת אומרת, אני... אתה אמרת למישהו לאחרונה, מה אמרת עכשיו לדוגמה? אמרת, אני לא יודע איך לשאול, נכון? כן. אתה בא הביתה, אתה אומר, אני רוצה לראות ערוץ משהו. כן. תשאל את עצמך, מי רוצה לראות? מי רוצה לראות? למה רוצה לראות? איך רוצה לראות? מי זה אני שרוצה? מי רוצה? למה רוצה? מה יוצא לי מזה? דברים, שאלות כאלה. תתבונן פנימה. נסה להבין את עצמך, רק להבין. למה אני רוצה לראות את זה? אני באמת רוצה לראות את זה? כל מיני שאלות כאלה, עד שבסוף תגיע למסקנה, רגע, אני לא יודע שום דבר, עד שלא תדע שאתה קיים. ואז כאילו הגעת לראשון. עלי השאלה? כן. גם התשוקות והדחפים שלנו, זה גם משהו שבא מהרצון הגבוה שלי, או שזה משהו שהוא בא מהרצון של העצמי הלא גבוה? למה אין סתירה ביניהם? כל התשוקות באות מהרצון הלא גבוה, מהאני הלא גבוה, הוא עצמו בא מהאני הגבוה. הבנת? כשאת רוצה לאכול, זה בא מהתודעה הזאת, והתודעה הזאת באה מהעליון. עזוב לאכול, מדברת על... כל דבר, לשן סמים. אין הבדל ביניהם. העליון מחליט על הכל, ובתוכו הוא נתן למישהו להחליט, זה כמו נגיד המנכ״ל מחליט לו שיחליט על זה. עכשיו אני מוזיז את הדפי, את הספר, נכון? מי מוזיז את זה? היד או הגוף? גם וגם. גם היד, גם הגוף, גם החדר, גם העולם, גם המציאות, גם הכלום. כן, כן. הלאה, ואחרי שהאדם... ואחרי שאדם נעלם לגמרי ונכלל בתוך האחדות של המציאות, אז פתאום התודעה של האדם נוצרת מחדש לגמרי, והאדם נופל אל תוך חלום של עצמו, שבו האדם נמצא כרגע ממש. אז זה אומר לך שאחרי שתבין שהכל אחד ותעלם לגמרי, פתאום תחזור לכאן. עכשיו, מה השאלה המתבקשת שאומרת? מה השאלה המתבקשת? נכון, זאת השאלה המתבקשת, נכון? מה כתוב? ואיך נוצר החלום שלנו? אז השאלה מתבקשת, כן, אבל אם אני אבין שהכל אחד, איך אני אחזור לפה? איך פתאום אני אתחיל לחלום? איך פתאום אני אחווה שזה נפרדות? אז זה השאלה מתבקשת. אוקיי, ואיך? לגבי מה שאמרת להם, הגוף פתומצץ לי. מצד שני, מה שמזיז את הספר זה רק היד. רק, אבל מצד שני... אולי זה רק הספר זה עצמו? גם. אולי הספר מזיז את הגוף. לא, כי אם אתה אומר שזה רק היד, אם אתה אומר שזה לא המסובב של זה, אז זה לא המסובב של זה. אז גם זה לא המסובב של הדפים, אז כל פיקסל זה בפני עצמו. נכון. אמרתי רק בכוונה כאילו שבסופו של דבר, אם זה רק, אז זה כל מה שדיברת עליו. הבנת מי? נניח שכן. הלאה. חב שלי. לא, בסדר. הבנת מי כבר רק, אז אם זה רק,
הכוונה שאם זה רק, אז רק אחד, הכוונה, ואז זה הכל, זה הכל מה שמזיז אותך, רואה? רואה, תגיד, אם נלך לפה, אז עשינו הכלה. כן, בגלל כחוק. זה שאדם נעלם לגמרי. כן, ואיך נוצר החלום שלנו? ואיך נוצר החלום שלנו? ואיך מתוך אחדות מוחלטת שאין שם שום תודעה עצמית כלל, כי הכל אחד ממש, איך משם נוצרת מעין מחשבה שחושבת ומהווה את המציאות שלנו? ומה הסיבה לכך שהדבר קורה? ומי מחליט מתי האדם יתעורר וכו'? אז השאלה נשאלת היא, בן אדם אחרי שהוא מבין שזה אחד, איך הוא בעצם מתחיל לחלום את החלום שלנו? שזה בעצם לשאול איך נוצר העולם שלנו, וזה בעצם לשאול איך בכלל נוצרה תודעה במקום שאין בו הבדל בין יש תודעה לאין תודעה. אם היית במקום שבו לא ידעת שאתה קיים, אז איך פתאום אתה יודע שאתה קיים? אם אף אחד לא יודע שהוא, אם בראשון, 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 אף אחד לא יודע שהוא קיים. אז איך מאף אחד לא יודע שהוא קיים? איך קיים? איך קיים? אבל לא יודע שקיים. זאתו שאלה. נכון, ולמה זה קרה? ולמה זה קרה עכשיו? למה זה לא קרה אתמול? ולמה זה קרה פה? למה נזכרתי שאני קיים בגוף הזה? למה לא נזכרתי שאני קיים בגוף אחר? מי מחליט ככה? ולמה זה השתנה? ומי מחליט מתי אני חוזר? ומי מחליט מתי אני הולך? זה אותו שאלות, אוקיי. והתשובה לכל השאלות האלה היא שהכל אחד. יפה. התשובה לכל השאלות האלה, אתה רוצה את האמת? אין הבדל. אין הבדל בין פה לשם. עכשיו, אם אין הבדל בין פה לשם, אז אין שאלה, מתי אני הולך לשם, מתי אני בא לפה? מצד הזה יש הבדל. מהצד שיש הבדל בין לדעת אם אתה קיים, לבין לא לדעת אם אתה קיים, אז אין תשובה לשאלה, לפי מי מחליט אם אני פה או פה, ולמה וכמה ואיך מדוע, אין תשובה. מהצד, אבל אין למזלך הגדול, גם יש צד שאומר שאין הבדל ביניהם. מהצד שאין הבדל ביניהם, אז גם אין שאלה. זאת אומרת, אם אין תשובה ואין הבדל ביניהם, אז לא אין שאלה, אין תשובה. תלוי על מי אתה בוחר להסתכל. אחר כך תקראו את תורה ס"ד בליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן, בדיוק את זה כתוב. יש שאלות שאין להם תשובה, שאף אחד לא ידע תשובה, לא ידע תשובה, אבל גם אין שאלה. אבל גם אין שאלה. יש שאלות שאין להם תשובה, שהן נקראות שאלות של החלל הפנוי. מה זאת אומרת החלל הפנוי? מקום שהוא פנוי משכל, שאי אפשר למצוא שם תשובות. זה הנפרדות בעצם. כן. אבל רבי נחמן אומר, אבל גם אין שאלה. רבי נחמן אומר, אתה יודע איזה שכר תקבל בעולם הבא? מה ייתנו לך בעולם הבא אם תהיה לטוב? ייתנו לך להבין שאין שאלה. זה העולם הבא. בסוף, מה אני אקבל בסוף אם אני אתאמץ? בסוף תבין שאין שאלה. כי האין שאלה יעשה לך... תחפש את השאלה. כאילו, אתה יודע, אתה בשלמות. אין שאלה. מה העולם הבא של רבי נחמן עכשיו? עולם הבא הכוונה של מה אתה יכול לקבל בעולם הבא, מה יתנו לך, מה אפשר לדעת? עולם הבא לפי מה שאני מבין פה. למה יש? אבל זה פה. מה זה עולם הבא? עולם הבא זה מצב שבו אתה מבין שאין לך שום שאלה. כי רבי נחמן אומר, מה ייתן לך, מה יתנו לך בעולם הבא, מה אפשר לתת לך? כל מי שיתנו לך אתה תרצה עוד, אז מה זה נתן? אז הוא אומר, לא, בעולם הבא יתנו לך להבין שאין שאלה. עכשיו, במי זה תלוי מתי תהיה בעולם הבא? בכלל, אתה יכול עכשיו להחליט, אני רוצה להבין, עכשיו תהיה בעולם הבא. הוא רואה את העולם הבא.